קצת קול רע, קצת רע קשה. הרב זרגרי, אתה לא עושה את מדהים גופתים, כאדם כנון בחורה, אגר כזית מחורה, נטילה מגה בדון ברכה. אגר כמה כזית מחורה, נטילה נדורה. אדם כמיווי חיס בושה בחורה, נטילה מגה בי ברכה. חכמים גופתן כמיווי כחיס בושה, נטילת ידיים מכונן, בדון ברכה. אגר אדם מיווי חור כחיס בושה, כזית נדורה. מבוז נטילה בגירי או נטילה נה, אין מחלוקת אסת. אסתן מגן, אגר ברעינון, גופתים כאגר כזית ניסט, נטילה נדורה, קל וחומר, אין מיווי כחיס בושה, כזית נדורה, נטילה נדורה. אסתן מגן, מאור שב בפסח, בכתי כקרפס ומחורים, נטילה מגירי. שען מחורים אז כרפס, קמטר אז כזית. כמו הוש דורים כזית נבושה, בהושים כזית נבושה. ונטילה מקונים. איזה ג'ון בנים, כמיווי כחיסבושה, נטילה אין אפילו ככזית ניס, נטילה דורי. מחלוקת אז. הרב עובדיה מגיע, ככסי כמיווי בוחורי, ככזית, קמטר אז כזית בושה, נטילה למקונה, יש לו על מי לסמוך. אבל אגר כמישה, כאודם בטונה, נטילה וגירה, במיווי חיס, קמטר אז כזית, תבוא עליו ברכה, אבל אין נטילה בדון ברכה. עכשיו, המשך בכתי כמחורים מיווי חיס, כחיס הסתן, בנטילה למגים, קמטר אז כזית, בטח כברכה למגים. אבל אגר כתונס, נטילה וקונה, אפילו כקמטר אז כזית מחורה, תבוא עליו ברכה. נונה בטרקל נטילה, לא? פחות. זה לא חומרה ככה, כן ניטול, פחות מכזית? פחות. רק אם הרב אגיד, הרב אומר שניטול? פחות מכזית לחם. יש עניין ניטול, שולחן ערוך קודם. זה לא אפילו לחומרה ליטול ידיים בלי ברכה? פתור. אני אומר לך שהוא אומר הצעה.